שלום בנות, מה שלומכן? איזה כיף, אנחנו מתחילות עוד שיעור. שיעור רגוע, בישיבה, עמידת שש, שכיבה, הכל רגוע, באווירה נעימה ונוחה. בואו ניקח את הכרית שנמצאת לידינו, נניח אותה. בואו תשכבו עם פנים אליי, מהמם, יד אחת על הראש, רגליים כפופות, רגל אחת מתיישרת, ואנחנו הולכות לעשות ענפה של הרגל, סיבובים לצד שני, ואותו דבר עם הרגל השנייה. אז אנחנו עובדים על ירך חיצונית, ובתרגיל הזה על ירך פנימית. בסדר? יאללה, אנחנו מתחילות. 10, 9, 8, יופי בנות, 7, 6, לנשום, חשוב מאוד, עוד 4, 3, 2, בואו נחזיק את הרגל, ונתחיל 10 סיבובים לכל כיוון. בואו ננשום. מצוין, אפשר להגדיל את הסיבוב. אפשר קצת להקטין אותו, כל אחת מה שהיא מרגישה. חשוב לי מאוד שתרגיש את הירך החיצונית עובדת. ממש כל החלק הזה. ולצד שני. מעולה. אפשר לעשות פוינט ברגל, למתוח אותה, לנשום. ושלוש, שתיים, I don't think it doesn't be I.